שלום לכולם וברוכים הבאים למהדורת החדשות המיוחדת של חטיבת הנעורים דקל וילנאי. בואו נעבור ישר לשטח, למנהלת בית הספר שלנו, בר מעוז. בר, את איתנו? שומעת אתכם מצוין, מחזית בית הספר. אני נרגשת להזמין אתכם לגלות מקום שהוא לא רק בית ספר, אלא בית אמיתי, קהילה תומכת, ובעיקר סביבה לצמיחה ולהשראה. אצלנו, כל ילד וילדה הם עולם ומלואו. בחטיבה שלנו אנחנו צועדים קדימה, אל עבר העתיד. אולפן הפודקאסט המתקדם, חדר הדמיון האימרסיבי, מציאות רבודה, הולוגרמות, מסכי מגע, כל אלו הופכים את הלמידה לחוויה בלתי נשכחת. כאן יצירתיות פוגשת טכנולוגיה, והדמיון הוא הגבול היחיד. אנחנו מכשירים את דור המחר למיומנויות המאה ה-21 ומעבר. מתחם החדשנות וה-AI שלנו הוא חממה לרעיונות פורצי דרך. המקום בו חלומות הופכים למציאות, וילדים הופכים למובילים טכנולוגית. אנחנו מאמינים בלמידה שנוגעת בנפש, שמאתגרת את המוח ומציתה את הסקרנות. אנו גאים בכיתות המצוינות שלנו, הכיתה המדעית בה מתבצעים ניסויים פורצי דרך, ואפילו פרויקטים עם נאס"א ותחנת החלל הבינלאומית. בקרוב אנחנו מטיסים ניסוי לחלל, והכיתה למנהיגות וחדשנות ו-AI היא מצמיחה את המנהיגים של המחר. אצלנו הלמידה היא חוויה משותפת, לכל אחד יש הזדמנות להצטיין. אנו מאמינים בלמידה בחברותה, דרך המקורות, באווירה של שיתוף, של צמיחה הדדית. מרכז הכנסים של בית הספר זה לב הידע. שם אנחנו מזמינים אתכם לגלות, לחקור ולעמוד בפני קהל. ומעל הכל עומד הצוות שלנו, צוות אכפתי, מקצועי, חדור שליחות, מנוסה, צוות שדוחף את התלמידים קדימה, מכיר כל אחת ואחד, מלווה אתכם בכל צעד בדרך להצלחה. אבל החיים בחטיבה הם הרבה יותר משיעורים ומבחנים. אנחנו מציעים מגוון רחב של חוויות העשרה, כמו משלחות לחול, פיתוח מנהיגות גלובלית, כמו ביטוח אופקים חדשים. המגמות בחטיבה הן עולם ומלואו, שוק ההון, גלישת גלים, אילוף כלבים, אומנות, מחול מודרני, מוזיקה, תיאטרון, תעשייה וניהול, משפטים. כל אחד יכול למצוא את התשוקה שלו, לפתח אותה ולהצטיין בה. ובין השיעורים, הפסקות פעילות, שופעות אנרגיה וכיף. וקפיטריה, קפיטריה שפתוחה לכולם. אז אם אתם מחפשים מקום לצמוח, ללמוד באופן חווייתי, להתפתח ולגלות את החוזקות שלכם, חטיבת הנעורים שלנו היא המקום בשבילכם. אנחנו מחכים לכם. למה לא אמרו שזכינו בפרס הסתיינות מחוזי? אי אפשר להכניס את כל ההישגים שלנו בסרטון אחד, נו באמת. תודה רבה לכולם. יאללה, את באה לקפטריה? ברור.